בחודש מאי האחרון אירע פיצוץ ברכב במחלף אלישמע בכפר סבא, ממנו נהרג עלי עמר ונפצעו אחרים. במהלך חקירה הופעלו יחידות מודיעין וטכנולוגיה מתקדמות ביותר, ובסוף החקירה הסמויה בוצעו מעצרים של מספר מעורבים. עם התקדמות החקירה הגלויה נמצא כי אותם אנשים הם חלק מהתארגנות ששמה לה למטרה לעקוב, לתצפת ולפגוע במספר אנשים ברחבי כפר קאסם ומקומות אחרים. בתום החקירה שערכה מעל כ-40 יום חלק גלוי, יוגש מחר כתב אישום חמור כנגד שני מעורבים מרכזיים בבית משפט מחוזי